אהלן, אני עמי אלוש, סמנכ"ל קריאיטיב במקן אריקסון. הקמפיין שעשינו הוא קמפיין לפיקוד העורף. המטרה הייתה בעצם שאנשים ידעו מה זמן ההתרעה והמרחב המוגן הכי נכון עבורם. אמרנו למה שלא יזכרו ג'ינגל בעצם שיכול להציל להם את החיים עם זמן ההתרעה והמרחב המוגן הכי נכון עבורם, והשתמשנו בלהקת פיקוד עורף האמיתית, זאת אומרת הלהקה שמצטלמת פה בעץ מאחוריי ממש עכשיו. לסרטים, לפעילות הזאת אנחנו מפנים דרך סרטים שאנחנו מציינים לטלוויזיה, שלושה סרטים שירוצו כל השנה. אני אלילן. הסיבה שבה בחרנו בלהקת פיקוד העורף היא נורא פשוטה, כי הקמפיין הוא לפיקוד העורף, ואמרנו למה לקחת את הלהקות הצבאיות האלה, מה שהיה פעם, אנשים הכירו ונורא התחברו, יש לזה ערך נורא נוסטלגי, ואמרנו זה מגניב לקחת את הלהקה אותי ולעשות איתה קמפיין היום, מה גם שהם די מוצלחים. כי בוחרים את המרחב המוגן לפי הזמן.